את מתה לקדם אותו. את הכי רוצה שיהיה לו קל. בואי, אני אראה לך מה צריך לעשות היום. בשתי מילים, יש כללה שנקראת מודעות פונולוגית. מה? כן, מודעות פונולוגית. הלב של רכישת הקריאה. זו היכולת להבחין בצלילים שמרכיבים את המילים. צליל פותח, צליל סוגר, חרוזים. זה בעצם הקשר בין האות לצליל שלה. זה לא רק עניין טכני. בלי בסיס שמיעתי חזק, יהיה לילד מאוד קשה לרכוש את הקריאה. נו, אז מה הפתרון? כבר עכשיו להתחיל לשחק עם הצלילים של המילה. חריזה, שטוזים, שטויות בחרוזים. לשחק עם הילדים משחקי חרוזים. מה מתחיל בקה? מה מתחיל בקי? מה מתחיל בקו? מה מתחיל בקה? מה מתחיל בקו? לאט לאט הילד מתחיל לקשר את האות קוף למשל, עם כל הצלילים שהיא מכילה. מה מתחרז עם ים? מה מתחרז עם שמש? בדרך לגן לחפש דברים שמתחילים באותו צליל.